וצללית שחורה. אמא. וצללית שחורה. היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי למי שלא מכירה אותי, והיום עשיתי לכם את הלוק הזה בהשראת ליידי גאגה מהגרמיז 2018. סתם, האמת שאני עוקבת אחרי האמנית, המייקאפ ארטיסט שלה באינסטגרם, והיא סופר מוכשרת ועשתה את הלוק הזה, וזה היה וואו בטירוף, וכבר ראיתי שהספיקו לעלות עוד כמה מדריכים באנגלית, אז חשבתי להציע אלטרנטיבה בעברית. אני ממש אוהבת את הלוק הזה, זה כמובן 100% נטול אכזריות, כמו כל הערוץ שלי. אם אני אתחיל לראות איך עשיתי את המדריך הזה, אז פשוט תמשיכו לצפות. אז אנחנו נתחיל מהעיניים. יש לי פה כמה תמונות שאני הולכת על פיהן, אני אשים אותן כזה על המסך קצת. ובעיקרון זה עין מאושנת, שחורה, מנצנצת. מהמם. אז אני הולכת להתחיל עם האיישאדו פריימר, פוטו פוקוס של Wet and Wild. זה מה שמחזיק את הצלליות עליי הכי הרבה זמן, למרות שאני לא יוצאת מפה בשום מקום. לא צריך מראה, לא צריך שום דבר בחיים האלה. רולט של קולורפופ, זו הסופר שוק, שחורה. היא פשוט בסיס שחור מצוין, מצוין לכל דבר שעושים בערך. אז זאת מברשת של הקורו H64, והאמת שהיא טיפונת שמנמנה לי לעין. אני רוצה שזה יהיה יחסית ממוקד, אז אני תכף אקח מברשת נוספת, קטנה יותר, ואטשטש עוד יותר את השחור. בגלל שהאפפיים שלי אישית מכוסים, ואני רוצה שכשאני פותחת את העין עדיין יראו קצת מהשחור, אז אני טיפ-טיפה עולה עם הצללית, עם הבסיס הזה בעצם. מעל לאפף הטבעי שלי. עם מברשת טשטושים מאוד מאוד קטנה, אין על זה עוד חומר. אני הולכת לנסות לטשטש את מה שהולך לנו פה. אל תדאגו אם זה עוד לא מושלם בשלב הזה. מה שחשוב זה שעל האפף עצמו, בחלק שהכי קרוב לקו הריסים, שם זה יהיה הכי הכי כהה. אצלי באופן אישי, כמו שאמרתי, אני אוהבת לקחת את זה טיפה למעלה. לגבי הזווית החיצונית, אל תדאגו. אז אני עוברת לעין השנייה. קירבתי אתכן קצת כדי שתראו את החיתוך הכי מוזר פרופורציונלית של הפרצוף שלי. סתם. אז אני לוקחת עם המברשת בצורה כזאת, סוגרת את הצללית היטב. אני מניחה הכי הרבה פיגמנט ממש על קו הריסים. אני משתדלת במיוחד בזווית הפנימית לא להיכנס קרוב מדי לכיוון של האף. ואני עולה טיפה מעל לשקע הטבעי שלי, כמו שאפשר לראות בעין הזאת רואים את השחור ובעין הזאת רואים אותו רק על האפף עצמו. ואני לוקחת את המברשת הקטנה. על המברשת הזאת אני לא שמה שום דבר. רק משתמשת בה כדי לטשטש. ושוב, בשלב הזה זה עדיין לא צריך להיות ממש מושלם. מה שאני עושה עכשיו זה כאילו מין ביג נו נו כזה, אבל אני נכנסת לפלטת המסקרייד של Juvia's Place, ואני לוקחת את הגוון דהיה, הגוון הזה, זה מין אפרסקי זהוב שכזה, ועל מברשת טשטושים קטנטנה, זאת מאי-ביי פשוט, אני הולכת לטשטש אותו לתוך הכפל שלי. זה ביג נו נו כי בדרך כלל, במיוחד עם אפאף מכוסה, אנחנו לא שמים גוונים מבריקים, כי זה בעצם לוקח את החלק הזה שהוא כאילו קצת יותר נפוח קדימה, אבל ככה היא, ככה היא הייתה, וככה אני אהיה. כן, זה פשוט מין מכניס קצת חום, וזה כן טיפה מבריק, אני לא יודעת כמה רואים במצלמה. למה יש לי נצנצים על כל הפרצוף? עוד לא הגעתי לחלק של הנצנצים. יש נצנצים. זה כל מה שאנחנו הולכים לעשות עם הפלטה הזאת. אני אלך לפלטת מועדפים שלי. יש לי עליה סרטון, אם עוד לא ראיתן. אני אקח את Goody Two Shoes של קולורפופ. ועל מברשת שטוחה שכזאת. היא טיפ-טיפונית מתפוררת כזה, אבל אני הולכת בעדינות לטפוח אותה על הבסיס השחור ששמנו. ואני עושה את זה בעיקר באמצע כזה, כאילו אני לא מטשטשת את זה החוצה, תכף נגיע לזה. אני לוקחת את המברשת שאיתה טשטשנו את השחור,
אני מטשטשת גם את הקצוות של הצללית הזאת. שוב, אני לא מוסיפה פה חומר. ובעין השנייה. זה השלב לדייק את מה שקורה בזווית הפנימית. אני חושבת שבזכות זה ששמנו את הצללית המבריקה בשקע, אז ממש קל לטשטש את הגוון השחור המבריק הזה. זה כאילו, זה האמת די חכם. אז אני לוקחת את האייליינר, הטאטו ליינר של קאט וון די, משקשקת אותו, חייבים לשקשק את המוצר הזה. האמת שהליינר הזה די מבריק, אבל ללוק הזה זה דווקא זורם. אז אני הולכת לעשות בעצם קו לאורך קו הריסים ועם כנף. אני לא רוצה אותה גדולה מדי. תשימו לב שהתחלתי את הקו מתחת לזווית החיצונית של העין. כן, אז אני עושה כנף די גדולה ומביאה אותה פנימה לתוך הכפל, אני מקווה שאפשר לראות. אני פותחת את העין ומחברת את הכפל הזה עם הזווית של הכנף. וואי, ממש קשה לדבר תוך כדי. עכשיו כשיש לי את הגייד הזה, אז אני ממלאת פה קצת את הזווית החיצונית הזאת. אני תכף אטשטש את זה, למעשה אני עכשיו אטשטש את זה. אני לוקחת צללית שחורה, זאת צללית של BH Cosmetics שהוצאתי מפלטה, ועם המברשת הקטנטנה אני הולכת לטשטש את המעבר הזה. כן, אז פה למטה טיפה פישלתי, אבל אני תכף אנקה את זה עם מגבון להסרת איפור, אז אני הולכת לעשות את אותו דבר על העין השנייה. בגלל שכל העין שחורה, אז לא כל כך יראו אם אני עושה את זה בדיוק אותו דבר, יותר חשוב הצורה מבחוץ. זה עבד די טוב, כאילו ברור שזה עבד טוב. כן, אפילו יצא די שווה. אבל לא, אנחנו עוד לא סיימנו. אז בגלל שאני שונאת לעבוד עם נצנצים בתפזורת, אני הולכת להשתמש בדבר הזה. זה בעצם נצנצים כסופים, כמו שהיו לה, פשוט במוצר אחר. אני לוקחת טיפה ושמה על היד. המברשת הקטנה שהשתמשנו עם הגוון הפרסקי, ולוקחת ממש טיפה ושמה על עצם הגבה. בתפיחות. המטרה שלנו פה היא שרק כשהאור תופס את זה, רואים את זה. אני לא רוצה שום פיגמנט בסיס. בזכות זה שאני עושה את העיניים לפני, אני יכולה לשחק, להוריד, להעיף נצנצים, ואני אוכל לנקות את זה אחר כך. את אותו הדבר אני הולכת לעשות על כל האף-אף. אני משתמשת במברשת פלאפית כי אני רוצה לפזר את זה. אני לא רוצה ריכוז גבוה של נצנצים. מהמם. אפשר לראות שהגבות שלה הן די פרועות, ובגלל שהגבות שלי כבר די שחורות, אני פשוט הולכת לשים מסקרה על הגבות. זאת המסקרה של אסנס, Make Me Brow. ואני אנסה לעשות אותן יחסית פרועות גם. זהו, עכשיו לעד הולכים לצאת לי נצנצים כל פעם שאני אשתמש במוצר הזה.
האמת שאני בקטע של הלוק הזה לגבות. מגבון להסרת איפור, בכללי לנקות את הנשורת. יש טיפה. ככה זה, כשמשתמשים בהרבה צליות שחורות ופיגמנטים שחורים ונצנצים, ומחדדת. חידדתי קצת יותר מדי. נראה לי שאני אחדד את הזווית התחתונה כזה אחרי שאני אעשה את הקונסילר. כמובן שהיא הייתה בגרמיז והכל היה ממש פלולס. אז אני לוקחת את הקונסילר של קולרפופ בגוון 05, שזה הכי בהיר. ואני הולכת להעמיס. טוב, בסדר, שימו קצת בבצר. אני לוקחת את המברשת של ריל טקניקס. וטשטשת. שמתי יותר מדי. ממש באזור של העיניים אני אקח את המברשת הקטנה יותר. שאוכל להגיע ממש קרוב. ואני אקח את ה-Kat Von D Lock It Setting Powder, רשת כזאת. לפני שאני אמשיך עם העיניים, אני אתעסק קצת בפנים. כאילו ממה שאני שמה לב, יש לה בעיקר קונטור והיילייט כמובן. אני לא ממש רואה סומק או אפילו ברונזר תכלס. אני הולכת להשתמש בפנטי ביוטי מאץ' סטיק בגוון אמבר. תשימו לב שאני תמיד שמה את הקונטור מעל איפה שהצל הטבעי שלי, כי אני הולכת לטשטש אותו על כל האזור כולל למטה, ואני לא רוצה שזה ירד מתחת לקו הזה. אני רוצה שעצמות על החיים שלי יראו גבוהות יותר. ועם ה-small stipple brush של אלף, שאני תמיד מטשטשת איתה את הקונטור, אני אטשטש את הקונטור. כן, אז מבחינתי זה קצת כמו קונטור וסומק באחד, כי זה, הגוון הזה טיפה ברדרד עליי. אנחנו מתעלמים מהצליל של הגילים. זה דבר שבשגרה פה בערוץ. כל כך פנסי. אני טשטשת את זה לתוך קו השיער, כי אני לא רוצה שיהיה לי את הפס הלבן הזה בין השיער לקונטור. אני לוקחת את המברשת של הקונסילר וטיפה מטשטשת את הגבולות. ולהיילייט אני הולכת להשתמש ב-Let Me Explain של קולרפופ. זה אחד ההיילייטרים הכי יפים שיש לי, וזה בכלל צללית. שימו לב שאני מטמיעה את זה לתוך האור עם תנועות סיבוביות, אני לא רוצה שיהיה לי פס. אני רוצה שלא יהיה ברור איפה ההיילייט מתחיל ואיפה הוא מסתיים. לפעמים אני אוהבת לקחת מברשת גדולה כזאת בשביל ההיילייט בזווית הפנימית של העין, כי זה פותח אותה טיפה, במיוחד עם לוקים מאושנים כאלה. אני הולכת לקחת את המברשת הקטנה שטשטשנו איתה, את השחור, ורק לחזק פה את הקצוות בזווית הפנימית, איפה שאולי הקונסילר טיפה גלש. אני הולכת לקחת את הצללית השחורה של קולרפופ, עם מברשת ממש קצרה ודחוסה וקטנה, ואני הולכת לשים את זה על כף הריסים התחתון. עד הזווית הפנימית. ובניגוד לדחף המיידי שלי, אני לא הולכת לטשטש את זה. אני מקבעת את זה עם צללית שחורה, דרך אגב. וצד שני.
הצללית שחורה. אני לוקחת את הליינר של קאט וון די ומחדדת את החלק התחתון של הזווית החיצונית פה. ובצד השני. אצל לידי גאגה זה היה יותר משוח כזה אחורה, אבל העין שלי קטנה יותר, הגבה שלי הולכת למטה יותר, אצלה כאילו הגבה הולכת יותר ישר, ואז אפשר יותר לחדד את המראה כזה החתולי הזה, אבל כאילו לקחתי את זה די רחוק החוצה, פשוט לא בטירוף כמוה, שזה בסדר מבחינתי, אני ממש בקטע של הלוק הזה. נשים מסקרה ומיד נשוב לשפתיים. אני לא יודעת מה זה צילם ומה לא, שמתי אבל תוחם שפתיים שהוא של אסנס בגוון ניוד משהו, ניוד קיס. לא, הגלוס הוא בגוון ניוד קיס. קיצר זה היה בהיר מדי, אז אני משאירה את הגלוס ואני רק לוקחת את התוחם בגוון סופט ברי, בתקווה שהוא לא יהיה כהה מדי, ואני טיפה אעבור על הקווי מיתר של השפתיים, כי ליידי גאגה בקטע של 90s, 80s כזה עם תוחם יותר כהה מהמילוי. כן, זה די המקסימום שאני מוכנה ללכת עם הלוק הזה. אני שונאת שהתוחם יותר כהה מהשפה עצמה. אם את בקטע של זה, את באותה דעה כמו ליידי גאגה, אז זה מקום טוב להיות בו, אני מניחה. אני לא שם. אני עדיין לא ליידי גאגה. אז בואו נפזר את השיער, נעשה איתו משהו. אוקיי, עכשיו אנחנו מדברים. יו, השיער שלי נהיה כזה ארוך. אתן יודעות שעד לפני איזה שנתיים היה לי פיקסי, היה לי שיער ממש קצר. אוקיי. כן, אז זה הלוק הסופי. זה מרגיש כמו too much בהרבה רמות שונות, אבל אני ממש אוהבת את העיניים. כאילו, אני יכולה ללכת ככה. I can do it. זהו, אני ממש נהניתי ליצור את זה. אם בא לכן על עוד לוקים בהשראת מישהו, אז תכתבו לי בתגובות איזה לוק הייתן רוצות לראות. האמת שיש לי, כבר אמרתי את זה, אבל יש לי טונות של רעיונות ללוקים, לדברים, ואני פשוט לא, אין לי מספיק זמן לצלם ולערוך כדי להספיק את כולם. יש לי פלטות לעשות עליהם הדגמות, ומיליון ואחד שילובי צבעים שבא לי להראות לכן. אז כן, אם יש לכן אבל בקשות מיוחדות, אני תמיד מקשיבה, אני תמיד מנסה לעשות את מה שאתן מבקשות, וגם אם זה עדיין לא הגיע, זה יגיע בהמשך, תאמינו לי, יש לי רשימה מאוד מאוד מסודרת. אז תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.